שלום רב לכם שוב, צופי ערוץ 20, אני רובי יונה, ואתם בתוכנית האימות. התוכנית היחידה שיש לכם באמת אפשרות להצביע מהבית, או באמצעות האפליקציה, או דרך אתר ערוץ 20, ולבחור במתמודד שאתם יותר מתחברים לדעותיו. הנושאים שיהיו לנו היום, הראשון, הנדסת תודעה בתקשורת. האם באמת מהנדסים לנו את הראש בתקשורת לחשוב בכיוון מסוים, או שמא זו פיקציה? הנושא השני הוא טראמפ והחלת הריבונות. האם אנחנו צריכים לקבל את תוכנית טראמפ, או שמא זו מלכודת? הנושא השלישי והאחרון שיהיה לנו להיום הוא השתקת הפייסבוק. האם באמת הפייסבוק חוסם ומשתיק אנשים אך ורק מצד אחד, מהימני? אנחנו מיד נעבור למתמודדים הראשונים שלנו להיום. נתחיל עם דודי. מה שלומך? ברוך השם, מה שלומך רובי? אני תודה לאל. אתה מוזמן לספר קצת מעט על עצמך, מהיכן, בן כמה? דוד הרמלין, יליד צפת, תושב פתח תקווה, בן 41, עומד בראש המרכז הבינלאומי לדיפלומטיה ציבורית ולהסברה ישראלית, שמקדם את הנושא שעל שמו הוא נקרא, למען ישראל ברחבי העולם. אתה תוכל מעט להרחיב בנושא של הארגון שאתה בעצם עומד בראשו? כן, אנחנו עושים שני דברים מרכזיים, מארחים בארץ קבוצות של מעצבי מדיניות ודת קהל, בסיורים מקצועיים. הפן השני, אנחנו מכשירים ישראלים, ולאחר מכן מאתרים אירועים בינלאומיים בעולם, ובמרכאות שוטלים אותם באותם אירועים, כדי שיאמרו להם, אתם ישראלים, מה דעתכם על א' ב' ג', אז הם יבואו מוכנים, בלי שהם באו כמשלחת הסברה, אין אליהם את התפקיד של פרופוגנדה. אני מתאר לעצמי שגם הצופים. מבחינת הנושא שלנו, אתה מגובש בדעתך? האם יש כאן הנדסת תודעה לדעתך? יש מישהו שחושב שלא. או, סקרנת, אנחנו מיד נחזור אליך. מה שלומך, רויטל? אחלה, מעולה. מה שלומך, רובי? קודם כל, תודה שאת איתנו. אני מצוין. אני רוצה שתספרי לנו מעט על עצמך. רויטל, בת 27, לומדת פה בעברית חינוך עם כתיבה יוצרת ומגדר. ככה מתעסקת בנושאים האלה של מגדר ועשייה חברתית כזאת, בכל מיני תחומים, בכל מיני ארגונים. אני אשמח שתני נניח דוגמה של משהו שעשית לאחרונה, התעסקת איתו. ארגון של העצרת שהייתה לנשים. שעשינו אותה בראשון ליוני, הייתי ככה מהמארגנות שמביאות את האנשים וככה את האוטובוסים. גם אני מתעסקת על זה רבות. שזה בעצם העצמה נשית? באיזשהו מקום, זה יותר התעסקות אנחנו לא רוצות למות. לגבי הנושא שלנו, אגב, את מגובשת בדעתך? יש לדעתך הנדסת תודעה, אם זה רק לצד אחד? לדעתי יש כזה, כאילו, אני לא חושבת שאין כזה דבר על הסתודה. וזה לא לצד אחד לדעתך, זה לא רק לצד הימני. זה ממש לא רק לצד הימני. אז אני רוצה כרגע לתת לך 90 שניות להגיד את עמדתך בנושא ולשכנע את הצופים בבית מדוע הם צריכים להצביע לך. זו המצלמה שלך, שיהיה לך בהצלחה. אז אנחנו מדברים על הנדסת תודעה. הנדסת תודעה קיימת בכל דבר שאנחנו נמצאים, שאנחנו רואים בציבור, ובעצם אנחנו חיים בחברה שמהונדסת תודעתית. אנחנו גדלים ונהיים מה שאנחנו, האדם הוא ראי נוף ילדותו. בסופו של דבר אנחנו גדלים ואנחנו מושפעים ממש ממש מהתקשורת, מכל האנשים שמשפיעים עלינו, והתקשורת יש לה מקום מאוד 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 אמיתי בלייצר את התודעה שלנו, וברגע שבן אדם נגיד אומר הערבים נוערים לקלפיות או הסודנים הם סרטן בדם שלנו, זה דברים שבסופו של דבר משפיעים ומשליחים. אני מדברת גם על אוכלוסיות שהן חלשות מכל הצדדים של המפה הפוליטית, נגיד חרדים או ערבים, אוכלוסיות שאין להם הרבה ביטוי במוקדי קבלת ההחלטות, וככה הרבה פעמים מעיפים עליהם את כל השנאה וכל הכעס שיש לנו לחברה הישראלית. זאת העמדה שלי, והרבה פעמים, ואני ממש אשמח לשמוע את העמדה של המתמודד מולי, אבל בסך הכל אנחנו חיים בחברה שיש בה הגדרות מסוימות, ואנחנו ממש ממש אוהבים לשנוא. זה בסוף מה שקורה. מצוין, אנחנו נעבור לדודי כרגע, ממש לא חשוב. ברוך השם. יש לך 90 שניות להגיד את עמדתך לצופים בבית, מה דעתך לגבי הנדסת התודעה, האם זה לצד אחד ואם בכלל, בבקשה, זו המצלמה שלך. חברתי פה דיברה על תעמולה שקיימת תמיד, אבל זה, לא על זה אנחנו מדברים כשמדובר על המושג הנדסת תודעה. הנדסת תודעה זה כשאני בגיל 13-14, כשהמיתו עלינו את אסון אוסלו, התקשורת הישראלית כולה קראה לזה תהליך השלום, למרות שהוויכוח במדינת ישראל היה האם זה יוביל לשלום או לא. הנדסת תודעה זה כשהראו לנו את המתיישבים בגוש קטיף,
במהלך ההתנתקות, כשמישהו חסם איזה כביש, אז הפכו את כולם לפורעי חוק, ולעומת זאת, כשמישהו אחר, כשאנחנו רואים היום חוסמים כבישים בהפגנות של השמאל, אז זה פתאום התקשורת יכולה להכיל את זה, וזה לא כל כך נורא. הנדסת תודעה זה כשמנסים למנוע עוולת מס שרוצים להשית על ראש ממשלה, שרוצים לתת עליו מיסים שאף פעם לא נתנו עליו, ופתאום במקום לקרוא לזה עוולת מס, קוראים לזה הטבת מס על התיקון של העוולה הזאת, זאת הנדסת תודעה. כשקוראים כל הזמן, במקום להגיד יהודה ושומרון, אומרים הגדה המערבית, זאת הנדסת תודעה. וכשאומרים לנו כל הזמן, כאילו יש בעיה של שחיתות בשלטון, כשאנחנו רואים שסימני השאלה גדולים ביותר הם סביב הפרקליטות ומוסד היועץ המשפטי לממשלה, אז זאת הנדסת תודעה. כי אם היום אתה תשאל את הבן אדם הממוצע בתל אביב, איפה יש יותר בעיה של התנהלות, אצל ראש הממשלה או אצל הפרקליטות, יש אשכרה אנשים שעוד יגידו לך שזה אצל ראש הממשלה ולא יודעים עוד את האמת לאמיתה. דודי, תודה רבה, זמנך תם. אני רוצה לשאול אותך שאלה קטנה. האם אתה לא חושב שדברים כמו שציינה כרגע חברתנו רויטל, הערבים נוהרים לקלפיות או דברים מהסגנון הזה, הם הנדסת תודעה כמו לכל דבר? זו דוגמה קלאסית להנדסת תודעה בהפוך על הפוך, כי הביטוי הערבים נוהרים לקלפיות מעולם לא נאמר. הביטוי היה המצביעים ביישובים הערבים נעים בכמויות אדירות לקלפי, והביטוי נוהרים לקלפיות, שזה ביטוי יותר מבזה, לא נאמר. אבל הנדסת התודעה של התקשורת גרמה לך ולעמיתה שלי כאן ולרוב עם ישראל היקר לחשוב שהאמירה הזאת נאמרה ככה. זאת אומרת, ספציפית לגבי האמירה הזאת, אתה אומר שאם אנחנו נכנסים כרגע לאינטרנט ומחפשים, אנחנו לא נמצא בכלל אמירה כזאת. אתה יכול לראות את הסרטון של ראש הממשלה, והסרטון אומר, המצביעים ביישובים הערבים נעים בחמויות אדירות לקלפי, בדיוק אגב כמו שדייוויד קמרון בבחירות בבריטניה אמר, המצביעים בסקוטלנד נעים בחמויות אדירות לקלפי, יצאו להצביע. מדוע? כי ידוע שבסקוטלנד מצביעים לו לייבורס, והוא היה מהשמרנים. אותו דבר ראש הממשלה אמר במעוזי השמאל ביישובים הערבים מצביעים באחוזים גבוהים, צאו להצביע. ואתה יודע מה? חבל שלא שמעו בסיבוב האחרון בקולו, אולי קצת היו יוצאים, למרות שאנחנו מדברים הביטוי מ-2015, אם היו קצת יוצאים אז אולי לא היינו צריכים להיות עם פריטטיות הזויה ועם רוטציה מיותרת. זה נושא מעניין, אבל זה נושא אחר. אני רוצה באמת לקחת את הנקודה שלך, כמו שאמר כרגע דודי, הערבים נוהרים לקלפיות מעולם לא נאמר, ובעצם זה שאני ואת ועוד הרבה אנשים חושבים שזה אכן נאמר, אולי זו בעצם הנדסת תודעה בעצמה? אני לא חושבת שזה לא נאמר. אני ממה שאני זוכרת את הסרטון, הסרטון לא ערוך, כאילו הסרטון ממש, זה נאמר. אז הנה, הנדסת התודעה עבדה. אז אולי זה נאמר בשורה קצת שונה, אבל בסופו של דבר הנקודה המרכזית היא, ערבים הולכים להצביע, אנחנו הולכים, מדינת ישראל הולכת להיות מושמדת בגלל שהערבים הולכים להצביע, וזה הנקודה שהוא בא להעביר שם, והוא אחר כך גם מתנצל על הביטוי הזה. אז אני לא חושבת שיש פה איזשהו משהו שאנחנו ככה, שאני לוקחת את הביטוי הזה ואני אומרת וואלה זה ממש ממש קיצוני. לא, אני באמת באמת חושבת שזאת הנדסת תודעה, וביבי אלוף בהנדסת תודעה, לכן הוא אישי התקשורת. הבן אדם נשאר בשלטון 10 שנים והוא הולך להיות מלך, כי אנחנו לא מונים את זה. זה להנדס תודעה מה שאת עושה עכשיו. אבל היידה ביבי, אתה לפני שנייה אמרת, כאילו לא לפני שנייה, אתה בעריכה הקודמת שדיברנו, מה מלך פה? אני רוצה להבין, זאת מה שאת עושה עכשיו, בעצם לייחס לאדם שנבחר שוב ושוב בבחירות דמוקרטיות. אני לא מדברת ספציפית על ביבי. אדם שחשוף לכל, אדם שחשוף, את כן דיברת על ביבי. לא, בסדר, אבל גם מירי רגב. אדם שחשוף יותר מכל אחד לרשויות החוק במדינת ישראל, את מציגה אותו כאילו הוא דיקטטור. עכשיו אני רוצה להגיד לך, שזה כבר נהיה מסוכן ברשותך, ברמה הקשה ביותר, כי אני רואה אנשים אינטליגנטים בפייסבוק, בטוחים שרק במדינת ישראל עובדים עליהם בעניין הקורונה. הבן אדם עשר שנים בשלטון. אז מה? הוא מנותק. הוא מנותק, הוא לא יודע מה קורה, הוא לא יודע מה זה לנסוע באוטובוס. זה ויכוח פוליטי, זה לא קשור לזה שאמרת מלך. הם רצו שאנחנו, הם רצו לסגור. אבל זה לא קשור אם הוא בשלטון או לא. האם עכשיו התקשורת, אני רוצה לתת דוגמה נוספת כדי להעמיק את הדיון. יש לנו את ההפגנות שאנחנו רואים משני הצדדים, גם מהצד הימני וגם מהצד השמאלי של המפה הפוליטית. אבל יש הלך רוח גם במיוחד ברשתות החברתיות, שבעצם ההפגנות היחידות שמסוקרות הן אלה ההפגנות של השמאל.
האם את שמה לב לדבר הזה? האם את מאמינה בזה? האם את חושבת שזה נכון? מה זה מאמינה בזה? אני חושבת שמגיע חופש ביטוי לכל אחד. השאלה אם התקשורת מביאה לידי הציבור את ההפגנה במחאה של הימין ושל השמאל. יכול להיות שיש מצב, אתה יודע מה? כאילו יכול להיות שיש יותר אנשי תקשורת שהם יותר שמאלנים בדעות שלהם, ואולי בגלל זה אז יותר שומעים על מחאות שמאלניות. הם צריכים בעצם לא להעביר את המציאות כפי שהיא, אלא לסקר. ממש ממש לא, זה לא מה שקורה. אם אדם שמאלני עכשיו בתקשורת, מה את מציעה לו לעשות? כשיש שתי הפגנות, אחת של ימין, אחת של שמאל. ברור שמדווח באופן שווה על שניהם, אבל בסופו של דבר מי שמשפיע על זה זה אנשי ההון, שיש להם את הכסף לעשות את זה. מדווחים באופן שווה, מה את חושבת על זה? מה אני חושבת על זה? שזה בזוי, אבל כל העשייה, כל התקשורת בנויה על מערכת של עסקנים, של בעלי הון, שבסופו של דבר משפיעים וקובעים את הסדר ואת המדיניות של מה שאנחנו חושבים. אני רוצה רק לעצור אותך לרגע אחד. משפט מהם. אתם הצופים בבית יכולים עדיין להצביע או לרויטל או לדודי באמצעות האפליקציה של ערוץ 20 או באמצעות האתר. אני כרגע אשאיר אתכם לבד, תנסו לשכנע אחד את השנייה ואולי תצליחו. בבקשה. Ladies first. Ladies first. אז אני באמת באמת חושבת שיש השפעה, שאתה באמת, אתה צודק, אנחנו כן יש לנו קווי מחשבה שהם דומים, אבל אני באמת לא חושבת שיש פה איזה סיקור ספציפית יותר לשמאל או לימין בעמדות של תקשורת. למה רוב המגישים אומרים סיפוח במקום החלת ריבונות? שזה דרך אגב המינוח הנכון מבחינת החוק הבינלאומי. למה רוב המגישים במיינסטרים התקשורתי שלנו אומרים הגדה המערבית או השטחים ולא אומרים יהודה ושומרון שזה השם של המקומות? לדוגמה, אז למה להגיד יהודה ושומרון בקעת הירדן? למה את לא רואה אף מגיש בתקשורת שמדבר היום על פרשות מנדלבליט וכולם מדברים על פרשות נתניהו כאילו שיש לנו פרקליטות שאפשר לסמוך עליה בעניין הזה? עכשיו, את לא חייבת להסכים את זה איתי, אבל את לא שומעת את הדעות האלה בצורה מאוזנת. חוץ מבערוץ 20, שברוך השם יש לנו אותו, את לא שומעת באף כלי תקשורת תוכניות מיינסטרימיות שחושבות שיש לנו בעיה עם רשויות האכיפה במדינת ישראל שהן מוטות מבחינה פוליטית ומעוותות פה דין במיוחד נגד ראש הממשלה, אבל לא רק. מסכימה איתך שכולם מושחתים. לא, זה לא כולם, כי יש פה קורבן אחד של הדסת התודעה הזאת. זה לא הדסת התודעה. בן אדם, בנימין נתניהו, נמצא 10 שנים בשלטון, צריך להחליף אותו. הבן אדם, תלוי, מגדל השם. פוליטית. זה עמדה פוליטית. השאלה עמדה... אם את כופה באמצעות ערוצים ציבוריים את העמדה הזאת כל הזמן. אני כופה את זה ברגע שאני כל הזמן... אז את כופה את זה? התקשורת כרגע מה שהתקשורת אז עושה... אז התקשורת צריכה להיות נגדו לא, by definition? התקשורת מה שהיא עושה, דווקא או בזה נגד שהיא... הימין? זה, התקשורת דווקא בזה שהיא... או נגד החלת הריבונות? אתה יכול לתת לי לדבר? בבקשה. יופי. אז התקשורת דווקא שהיא... לא, תרגישי פעם איך איש ימין מרגיש בערוצי הטלוויזיה בדרך כלל, סליחה. אז התקשורת שהיא באה ויוצאת על בנימין נתניהו באופן אישי, זה בסופו של דבר מה שהצליח לו. כי הוא אומר, אני נרדף פוליטית. אני באמת באמת מעריכה אותו. הוא בן אדם מאוד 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 חכם ומאוד מאוד ערכי. אבל בסופו של דבר, אתה יושב כבר 10 שנים בשלטון, ואתה משחית זה את נכנסת אם את רוצה אותו או לא. לא, זה לא ספציפית. זה לא נושא הדיון. אני לא מדברת ספציפית על נתניהו, אבל נתניהו יודע להנדס את התודעה שלנו. הרבה אנשים יודעים, הוא בן אדם מאוד, מאוד אינטליגנט ויודע לדבר ולהסביר לאנשים. אולי הוא יודע לשכנע אותנו. הנדסת תודעה זה כשתקשורת היא מוטה. זה לא כשפוליטיקאי מביא את עמדתו. הנה, היא מוטה. למה היא מוטה? הוא יודע להטות אותה, והוא יודע... הוא יודע להטות אותה? ותיק 4000, זה יודע להטות אותה. והחשדות שיש לו בתיק הזה. כן, אני מבינה שיש מצב שיש פה תפירת תיקים, נכון? מבינה כמה את רק מראה כמה מגוחכת הטענות על תיק 4000, סיקור רועד, שביקשו להוריד איזה אייטם חדשותי, רכילותי, סליחה. זה לא עניין. יש לי שאלה אליי, אם את מרשה לי. ישראל? ממש לא. לא. אז אני חושב שכן, ואני אגיד לך למה. כי בשידור אלקטרוני של טלוויזיה, להבדיל מעיתון, עיתון, כל אחד יכול לפתוח עיתון. אם הוא עומד בדרישות מאוד מוגבלות, יש לו תעודת בגרות, נדמה לי שגם צריך שלא יהיה לך עבר פלילי, אתה מגיש בקשה, מקבל רישיון לפתוח עיתון. שידורי טלוויזיה, לעומת זאת, אתה צריך זיכיון. זאת אומרת שלא כל אחד שעומד בתנאי סף יכול לעשות את זה, אלא עושים כמו במרכאות מכרז כזה בין חברות שונות, ומי שזוכות יכולות להפעיל בזיכיון
את השירות, את השידורים. לכן גם הערוצים המסחריים, גם קשת, גם רשת, בדיוק כמו התאגיד, הם בעצם יושבים על משאב ציבורי. ואני מצפה ממנחה בתוכנית טלוויזיה... איזה משאב ציבורי? מה פתאום? הם יושבים על טלוויזיה שלא כל אחד יכול להקים. ולכן אני, מה שאני רוצה להגיד זה שכשדני קושמר, הוא לדוגמה, לא אמור להביע את דעתו באף שלב של הדיון, מכיוון שהוא מנגיש לי את העמדות השונות, והעמדה שלו, הוא לא צריך באלימות, הוא באופן מטאפורי, כן, אני לא מתכוון אליו אישית, הוא לא צריך לומר לי לשני הדעתו. כשרינה מצליח, מגישה את פגוש את העיתונות, דעתה אסור שתשמע, היא צריכה להנגיש לי את הדעות אצלה באולפן, מכיוון שהיא, התפקיד שלה כמנחה, כמגישה, זה להנגיש לי עמדות של אחרים, והיא לא פובליציסטית שם, כי יושבת בעצם על זיכיון שהציבור נתן לה לטובת כל הציבור. אותו דבר, כשדנה וייס מביאה עמדה בשידור, זה לא מקובל עליי. זה לא ערוץ פרטי. דמוקרטיה זה לאורחים באולפן, ולא למגישים שלהם. מותר לערוץ פרטי לשדר מה שהוא חושב. אבל זה לא ערוץ פרטי, הם עושים על זיכיון, זה בדיוק מה שאני מנסה להסביר. והם קיבעו, הנדסו לך את התודעה שהם ערוץ פרטי. הם לא ערוץ פרטי. ודרך אגב, אפילו בערוץ 20, אני אומר, כל ערוץ צריך שתהיה תמיד דעה כזאת ודעה אחרת. עכשיו, אם יש לך תוכנית שיש מגיש שחושב ככה ומגיש שחושב אחרת, בסדר. אבל אין לנו שום איזון, שום איזון אין לנו כאן. זה לא נכון, אבל. עובדה שאת יכולה לדעת בוודאות שאין לך אף מגיש היום של תוכנית במיינסטרים התקשורתי, את יכולה להתערב על מיליון דולר ותהיית צודקת שאף אחד מהם לא הצביע לליכוד. את חושבת שרינה מצליח לסיכוי שהצביעה לליכוד, שדנה וייס, את חושבת שדני קושמר... דנה וייס אני לא יודעת. אני לא יודע למי הם הצביעו, אבל את יכולה לדעת למי הם לא הצביעו. כנראה שלא, איך מה שהיה עם יאיר נתניהו, אז כנראה שלא, היא לא הצביעה לליכוד, אבל כאילו... חברים, אני שם לב שאתם מאוד חלוקים בדעתכם. אבל אנחנו אוהבים, לא להתבלבל, כולנו למען עם ישראל בסופו של דבר ביחד. אני רוצה לך נקודה שאולי אתם כן תסכימו עליה, לא בטוח. יש רכשים בקרב הציבור שהנדסת התודעה מול הקהילה החרדית היא מוחלטת. אני אתן דוגמה, ראינו בערוץ, כמו שאמרת, עם זכיינות, תמונה של חרדים בזמן שהכותרת עלתה תחלואה בגדה המערבית. ראינו עוד תמונה של הגימנסיה, בית ספר חילוני, עלתה תחלואה בגימנסיה, והתמונה שאנחנו רואים שוב היא של חרדים. ראינו תמונה נוספת שיש גרף כשבני ברק ירדה בכמות התחלואה, אבל הצבע של הגרף של בני ברק עדיין נשאר האדום מבין שלושתם. אז אני שואל אתכם, אתם חושבים שבכיוון הזה, זאת אומרת של הקהילה החרדית, אולי באמת יש הנדסת תודעה? אני רוצה דווקא לא להתחיל איתך, אלא איתך רויטל. אני מסכימה, זאת אומרת, תמיד לאוכלוסייה המוחלשת יהיה יותר קל לבוא ולתת טענות ולהגיד דברים שהם... אני לא מדבר על כל האוכלוסיות המוחלשות, כי יש הרבה אוכלוסיות מוחלשות, אני אדבר ספציפית על המגזר החרדי. יש שנאת חרדים במדינה הזאת, זה לא שזה לא קיים. ולתקשורת לדעתך יש חלק? לכולנו יש חלק בזה, זאת אומרת, זה פשוט שנאת השונה. גם אם אנחנו לא מסכימים תמיד עם אותם דעות, גם אם אני עכשיו הכי חושבת שנישואים אזרחיים זה הדבר שאני מאמינה בו, ועכשיו יש חרדים שממש ממש לא מסכימים עם זה, ואומרים שזה לא בריא. אני מחזיר אותם גם לתוך הנושא, את אומרת שמבחינת מה שאת רואה כצופה, את שמה לב שיש מגמתיות כלשהי מול החרדים? את האמת? ציינתי שלוש נקודות כרגע. אני אומרת בכללי, אני נמנעת מלראות חדשות בתקשורת. אני רואה חדשות או בטוויטר או ברשתות החברתיות. אני נמנעת מלראות חדשות שהן ככה מהדורות חדשות, כי אני יודעת שזה מוטה ואני יודעת שזה ככה משחקים לי עם התודעה. אז אם את יודעת שזה מוטה, זה בעצם נותן לנו הרבה גושפנקה למה שאנחנו כרגע דיברנו. אני רוצה להעביר אליך את אותה שאלה. מול המגזר החרדי, האם אתה רואה שיש מגמה כלשהי להכפיש את הציבור הזה? אתה יודע מה, זה כבר בא לאורחים, אני רוצה להאמין באופן טבעי, זה לא שיושב מישהו ואומר בוא נפגע בחרדים, אבל זה כבר נהיה באופן, זה באופן טבעי, מה שנקרא היד התודעתית הנעלמה באולפנים המרכזיים. והדוגמה שהייתה לנו ממש לאחרונה, זה הפגנת עצמאים, הפגנה שכולנו את המניעים שלה, אני לא מדבר על החוליגנים שהתפרעו בסוף ואנרכיסטים שתפסו על זה טרפ, כולנו ליבנו עם המצוקה של עצמאים, אני עצמאי בעצמי, ואני בוודאי שמבין את המצוקה, למרות שלא השתתפתי בהפגנה הזאת, כי ידעתי שהתפסו עליה טרמפ, ואני גם מאמין בתוכנית הכלכלית של ראש הממשלה ושר האוצר. יחד עם זאת, אתה ראית את ההתנהלות ואת היחס התקשורתי המדברר להפגנה הזאת, כי זאת הפגנה שיוצאת נגד הממשלה. אני רוצה לתת לך הזדמנות לשכנע את הצופים בבית, האם להצביע לך. יש לך 30 שניות מילות סיכום, זו המצלמה שלך דודי, בהצלחה. אנחנו חיים במדינה הזאת,
ורובנו עוד לא עברו גמילה מכל מיני ערוצים אחרים ורואים רק ערוץ 20, אלא רואים עוד כל מיני ערוצים. וכל מי שרואה את הערוצים המרכזיים בתקשורת היום, עד שהרייטינג של ערוץ 20 בעזרת השם ידביק אותם, יודע שגם בערוץ 11, גם ב-12 וגם ב-13, אם אתה איש ימין, אתה מרגיש שמדברים אליך משמאל לימין. אם אתה איש שמאל, אתה מרגיש שמדברים אליך משמאל לשמאל, והם עושים את זה במשאב של זיכיון ציבורי. תודה רבה, דוד, זמנך תם, אני רוצה להודות לך, נעבור אליי כרגע רויטל, מילות סיכום שלך, 30 שניות, מסר שאת רוצה להעביר לצופים, למה להצביע לך, האם הנדסת התודעה, מה שאת דיברת, באמת, זה הנכון, בבקשה. אז אני אגיד בסופו של דבר שאנחנו מתעסקים בהנדסת תודעה, אז אנחנו מדברים על כל פלחי האוכלוסייה, זאת אומרת אנחנו מדברים בצורה שהיא לא משתמעת לשני פנים, זה לא לצד שמאל וזה לא לצד ימין. יש אנשים שהם בעלי כוח ומעלי ממון שבסופו של דבר קובעים את הדרך שלנו לחשוב, ואני מציעה לכם ככה כמה שיותר לראות ולצפות בערוצים אחרים שהם לא במיינסטרים. תודה רבה לך רויטל, אני רוצה להודות לשניכם, כמו שאמרת, כולנו אוהבים, אנחנו במיוחד בימים הנוראים, חשוב שנזכור ששנאת חינם החריבה לנו שני בתים, ואנחנו צריכים באמת לדבוק באהבה אחד לשני. יש לנו אהבת חינם. למרות שאני שם לב שאנחנו חלוקים. אנחנו תכף נצא לפרסומות, רק לפני כן אנחנו נגיד לכם שיש באפשרותכם עדיין את ההזדמנות להצביע, להשפיע לכל אחד מהמתמודדים, והנושא הבא שיהיה לנו הוא החלת הריבונות ותוכנית טראמפ. האם יש לקבל את התוכנית או שמא זו מלכודת? מיד נשוב. שוב שלום לכם צופי ערוץ 20 מגן היות בירושלים. אנחנו עם הנושא השני להיום, תוכנית טראמפ והחלת הריבונות. האם יש לחבק את התוכנית בשתי ידיים או שמא זו מלכודת? בואו נכיר את המתמודדים השניים שלנו להיום. נתחיל איתך, עורך דין דבורין, מה שלומך? בסדר גמור. מיכאל דבורין, בוא תספר לנו מעט על עצמך למי שעדיין לא מכיר. ירושלמי, בן 43 עוד מעט, שותף במשרד בן דבורין כהן, יועץ לליכוד. יועץ לליכוד, באיזה תחומים אפשר לשאול? בתחום המשפטי, אסטרטגיה של המשפט, בין היתר למשל הגשתי עכשיו את העתירה לא מזמן נגד ברק ומכון וקרן וקסנר. ועושה עוד הרבה פעולות שעוזרות למחנה הלאומי. אתה מגובש בדעתך אם יש לקבל את תוכנית המאה והחלת הריבונות או לא? כן. מצוין, אנחנו מיד נחזור אליך. נעבור כרגע אליך, אלישע, מה שלומך? ברוך השם. הגעת אלינו מכוכב השחר, אני מבין. כן. אז אני מאוד שמח לארח אותך, בוא תספר לנו מעט על עצמך. אני אלישע ירד, בן 20, נשוי, פעיל מטה כולה שלנו. מטה שהוקם בעקבות תוכנית המאה, שהתברר לנו שהתוכנית הזאת מבוססת על חלוקת הארץ. והבנו את הסכנה שתמונה במציאות שקיימת כבר היום בשטח, שהתיישבות היהודית תמונה. אני לא רוצה לגלוש לתוך הנושא כי הולך להיות עימות מאוד מעניין, אבל יש דברים נוספים שאתם עושים במטה כולה שלנו? כן. אני אשמח לשמוע. אנחנו פועלים לשינוי המציאות שקיימת היום בשטח, פועלים להקמת נקודות התיישבות יהודיות חדשות בעומק השטח שמיועד למסירה במסגרת תוכנית טראמפ. עובדים בימים האלה על גיבוש גרעיני משפחות, פעילי נוער, צוותי לוגיסטיקה והסברה ברחבי הארץ של הרעיון. אני בטוח שהצופות והצופים בבית מברכים על היוזמה הברוכה הזאת שאתם עושים. אני רוצה לתת לך את ההזדמנות להתחיל. 90 שניות, מה דעתך לגבי תוכנית טראמפ, תוכנית המאה, אם יש לקבל אותה או לא? זו המצלמה שלך, בבקשה. אני חושב שצריך לדחות מכל וכל את תוכנית המאה. זו תוכנית הרסנית שמבוססת על חלוקת הארץ, מסירה של 70% ויותר משטחי יהודה ושומרון. זה שאנחנו עושים את זה, זה שומט בעצם את כל הטיעון המרכזי שלנו על זכותנו פה על הארץ. אנחנו נמצאים כאן בארץ מכוח זכות אבות שקיבלנו בברית בין הבתרים, זכות פה על כל הארץ. אם ויתרנו על 70%, 30% האחרים גם לא שייכים לנו. באיזה זכות אנחנו קמים ודורשים את זה? התוכנית הזאת לא רק שהיא מוסרת 70% מהארץ, היא גם מקימה לנו מדינת טרור פלסטינית בלב הארץ, מדינת טרור שתשליט כאן פיגועים, והמשך של תהליך אוסלו, שאנחנו כולנו יודעים, כל עם ישראל כבר מתפכח והבין מה זה הביא לנו. זה יישום בפועל של נאום בר אילן, של שתי מדינות לשתי עמים, היפרדות מהערבים והקמת ישות פלסטינית פה בלב הארץ. אני חושב שאנחנו צריכים לדחות מכל וכל את התוכנית, וחוץ מזה, אני חושב שזה גם הזדמנות. אנחנו נמצאים כרגע בצומת. אנחנו צריכים ללכת על הדרך של החלת ריבונות יהודית בכל הארץ, כל רחבי יהודה ושומרון, התיישבות יהודית בכל המרחבים, גם שטחי A, גם שטחי B, וזו הזדמנות, כי הציבור היהודי היום כבר מבין ויודע שזה מה שצריך לעשות. הוא התפכח מאוסלו, הציבור היהודי היום,
נגד חלוקת הארץ, נגד מסירת שטחים, נגד פינוי יישובים. זמנך תם, אלישע, תודה רבה, הדברים שלך ברורים, אנחנו מיד נעמיק בזה. אני רוצה לעבור אליך, מיכאל, מה שלומך שוב? ברוך השם. 90 שניות להציג את העמדה שלך לגבי תוכנית המאה והחלת הריבונות, זו המצלמה שלך, בבקשה. עד לפני מספר שנים היה ברור שמדינת ישראל צועדת בעל כורחה ובדחיפת גורמים, גורמי שמאל פרוגרסיביים, בנתיב אוסלו, כמו שציין חברי, שמשמעותו נסיגה לקווי 67 ואולי אפילו מעבר לזה חילופי שטחים ומה לא. בדיפלומטיה עילאית ובשילוב של נסיבות וצירוף מקרים עם עלייתו של טראמפ לשלטון, הצליח איכשהו נתניהו לסובב את הספינה הזאת ובעצם לגרום למצב שהיום יש אפשרות להכיל ריבונות קודם כל על חלק מהשטח, אבל עם תנאים שבחיים לא יחולו שתוקם מדינה פלסטינית על חלק אחר של השטח. הכרה במדינה יהודית, גם אתה יודע, לא תקרה על ידי שום פלסטיני, גם לא המתון שבהם, ולכן מדובר בעז בגודל של פיל, שבגלל שהצד השני לא יקבל, יאפשר לנו מצד אחד ליהנות מפירות הריבונות, ומצד שני להמשיך הלאה עם תוכניות ההתיישבות, והמשך, הייתי אומר, החלת הריבונות הזוחלת בהמשך. ולכן צריך לקחת מה שנותנים, ולא להתעלם או לחשוב שאפשר יותר טוב בנסיבות האלה. אוקיי, אני רוצה לשאול אותך באמת, הדברים שלך ברורים, אתה אומר כל עוד אנחנו יכולים להכיל ריבונות, לעשות את זה בהסכמה של המעצמה הגדולה בעולם, אנחנו צריכים לקחת את זה בשתי ידיים. אבל יש דברים באמת חשובים שאמר כאן אלישע, אנחנו בעצם מכירים במדינה פלסטינית בהכרה בתוכנית. אז קודם כל כבר הכרנו בעבר. תוכנית בר אילן, זה לא חזרה לטעות הזו? גם נאום בר אילן וגם הרבה לפני. גם אני אומר, כל המתווים, תחשוב, תיזכר במתווה ברק אובמה, במתווה קלינטון, אלה כולם מתווים שהיו אמורים להעביר פה, לא רחוק מפה בירושלים, אתה יודע, את הגבול ממש, כן? וזה היה כפסע, אהוד אולמרט כבר נסע ונתן על הכותל ממש ועל הרובע היהודי. אז במובן הזה יש פה התקדמות, יש פה שינוי וצריך לקחת אותו ולאמץ אותו. במובן הזה עדיף ללכת עם ארצות הברית, איך אומרים, במה שהיא נותנת, ולהתמודד עם המציאות בשטח לאחר מכן, אחרי התקדים שאנחנו ניצור אותו פעם ראשונה. ואנחנו לא בעצם מאבדים כאן 70% משטחי יהודה ושומרון? להפך, ברגע שאתה תקבע את התקדים, ברגע שאתה תשים רגל ויד ותכניס את החוק הישראלי ממש, לא דרך איזה מפקד של האזור וכל המשחקים האלה שיש היום, החוק הישראלי ממש שיוכל בכל מיני מקומות ביהודה ושומרון ובבקעה, אתה קבעת את התקדים. מה לגבי מובלעות יש שיגידו שנוצרות כאן הרבה מובלעות של יהודים בתוך שטחים... המובלעות כבר קיימות, הרי גם בתוכנית של ידידי לא מדובר עדיין, אני חושב על טרנספר של הערבים או משהו כזה, כבר 30 שנה לא מדברים על זה. אז המובלעות קיימות, צריך לתת להם פתרונות, פתרונות ביטחוניים ואחרים, ואולי גם החלת ריבונות בהמשך, אחרי שיוכח שהפלסטינים בכלל לא עומדים בתנאים של תוכנית טראמפ. זאת אומרת, אתה אומר בעצם שהתוכנית של טראמפ, תוכנית המאה, היא שלב ראשון בהחלת ריבונות מלאה על כל שטחי יהודה ושומרון. יכול להיות, אנחנו לא יודעים מה יקרה. תיאורטית, אם הפלסטינים, אתה יודע, יכירו במדינת ישראל כמדינתו של העם היהודי וכולי, אז דברים יכולים להיות גם לטובתם, אבל אנחנו יודעים שזה לא הכוונות שלהם. להפך, הם הפוכים מזה. בינתיים זה עודף את זכות השיבה, זה מרחיק את חלוקת ירושלים, זה קובע תקדים היסטורי בשטח, במקומות שאנחנו נספח או נכריז עליהם ריבונות, נוכל לבנות פי 10. שמע, זה מהפכה. זאת אומרת, זו הזדמנות שאסור בעצם לפספס אותה? אסור לפספס אותה, בשום פנים ואופן. דרך אגב, יש לנו חלון הזדמנויות שמעצמו יכול ללכת עוד כמה חודשים. עם הבחירות בארצות הברית, ויש שם מצב לא פשוט, ואני מאוד מאוד מקווה שראש הממשלה נתניהו, וגם בטוח, עושה כל מאמץ כדי לגמור עם זה כמה שיותר מהר, כי אנחנו נצטער על זה אחרי זה ונשלם על זה. הדברים מאוד מאוד ברורים. אני רוצה לעבור אליך, אלישע, ולשאול אותך שאלה פשוטה. האם כשאנחנו חוזרים אחורה בזמן, והיו מציעים לבן גוריון את תוכנית החלוקה והקמת מדינת היהודים, היית מציע לו לסרב, כיוון שזה לא ארץ ישראל השלמה? אז אני אענה קודם לדברים שידידי אמר, ואז אני אתייחס לשאלה שאתה שאלת, בסדר? אני אענה לך שלוש תשובות על הדבר הזה. א', גם בתוכנית אוסלו, אף אחד לא האמין שערפאת יקבל את זה. כל העיתונות, כל הפרשנים, כולם אמרו אין סיכוי. באמת היה שם דברים כביכול לא הגיוניים שערפאת יקבל, כמו הכרה במדינה היהודית וכל שאר הדברים האלה. אף אחד לא האמין, ואופ, זה קרה. אנחנו אסור לנו לקחת את הסיכון הזה, אנחנו לא יודעים מי יהיה אחרי אבו מאזן פה בשלטון, אנחנו לא יודעים איזה דברים ישנו, ואנחנו לא יכולים לקחת את הסיכון הזה שימסור לנו 70% פה מהארץ. זה א'. ב', במסגרת התוכנית אמור להיות הקפאה של 4 שנים ליישובים היהודיים. בינתיים, מה יקרה בזמן הזה?
יקרה ביתר סט מה שקורה היום. היום, כיום, הרשות הפלסטינית משתלטת בקצב רצחני על שטחי C. יש להם מאות ואלפי כלים כבדים שעובדים יום-יום בשטחים. אנחנו נמצאים בשטח. אנחנו תיעדנו לא מעט בערוץ שלנו גם על הנושאים האלה של השתלטות על אדמות. אנחנו נמצאים בשטח, במסגרת הפעילות של המטה, אנחנו מסיירים ברחבי השטח ורואים בלי סוף השתלטויות, פריצת דרכים, בניית בניינים, נטיית מטעים. כל הדברים האלה הם יעשו עוד יותר. במשך 4 שנים בעצם נותנים הקפאת בנייה יהודית. אין זכות למדינת ישראל לאכוף את השטחים האלה, את הבנייה בשטחים. בפועל מה שיקרה זה שהם יכילו התיישבות ערבית בפועל בשטח. אני עדיין רוצה לחזור לשאלה הפשוטה. ואני האם היינו עכשיו בתקופה של לפני קום המדינה והיו מציעים לבן גוריון את תוכנית החלוקה, חלוקת מדינת היהודים, ארץ אבותינו, האם הוא היה צריך לסרב לזה ולא להקים את המדינה? כי זה בעצם אותו דבר, לא? אז א', זה ממש לא אותו דבר. אז לא היינו בכלל מדינה. היינו כאן שום דבר, עם ישראל אחרי השואה, וזה היה או מדינה או כלום. כיום, ברוך השם, יש לנו מדינה, יש שלטון, יש התיישבות יהודית שבנויה בהרבה מאוד מקומות ביהודה ושומרון, ואנחנו רק צריכים להרחיב אותה, להמשיך את ההתיישבות. אנחנו מספיק חזקים היום כדי לסרב באמת לכל ההצעות של חלוקת הארץ. כן, רק צריכים להמשיך את מפעל ההתיישבות שגוש אמונים מתחיל. שאלה נוספת, האם אתה לא חושב שקבלת לגיטימציה בינלאומית מהמעצמה הגדולה בעולם, ארצות הברית, זה משהו שכן יכול לסייע לנו בהמשך הדרך? אני חושב שזה דבר שיכול לסייע, אבל אסור שהוא יבוא על חשבון ויתור של מסירת שטחים. אני דווקא מסתכל פה על לגיטימציה אחרת. לגיטימציה אחרת שהסמן הימני פה, אוהב ארץ ישראל, לראשונה, מאז קום המדינה, מסכים למסירת שטחים. עד היום, כל התוכניות, הציבור הימני תמיד התנגד. היום יש כאן תוכנית מטורפת, מוסרים יותר מ-70% משטחי יהודה ושומרון, והציבור הימני מלקק לתוכנית הזאת. אז אני רוצה באמת שאתה תשכנע את מיכאל, אבל לפני כן אני אזכיר לכם הצופים בבית, יש באפשרותכם עדיין אפשרות להצביע למועמד שאתם יותר מתחברים לדעות שלו. את התוצאות אתם רואים על גבי המסך כרגע, אני אשאיר אתכם להתעמת ולנסות לשכנע אחד את השני, ואני אצטרף עוד מעט. כן. תראה, אתה צריך שיהיה לך איזושהי עורמה פוליטית, ממולחות כזאת, כן? ולקחת את מה שנותנים לך ומשם להמשיך. עכשיו, אני ער לבעיות שציינת על ההשתלטות הזוחלת של הרשות הפלסטינית. לא זוחלת, היא רצה. כן, למחצבות, לבנייה הלא חוקית, כל זה אני ער. אבל אני לא חושב שאי החלת הריבונות תעצור את הדברים האלה. להפך, החלת הריבונות, נקיטה בצעד אגרסיבי בשטח של סיפוח, של החלת החוק הישראלי, היא דווקא התקדים שעוצר במודעה מסוימת את ההתפשטות של הרשות הפלסטינית. זה לא שהאלטרנטיבה היא החלת ריבונות מלאה, אפשר לדבר על זה, אפשר לפנטז על זה, אפשר לחלום על זה, אבל זה לא המצב, ידידי. האלטרנטיבה זה שעוד 4-5 חודשים עולה איזה ג'ו ביידן כזה דמוקרט, חוזר למתווה אובמה, חוזר למתווה קלינטון, ואנחנו יכולים לשכוח ביי ביי לתוכניות ריבונות וסיפוח, כי מדינת ישראל, עם כל הכבוד, לא יכולה לעמוד מול המעצמה הגדולה בעולם. אז אני אענה לך. יש אלטרנטיבה אחרת. אנחנו נמצאים היום בצומת דרכים. הציבור הישראלי מתחיל תהליך של התפכחות. אנחנו רואים את זה גם באישי ציבור, אנשים מובילי דעת קהל, וגם בציבור שאנחנו פוגשים יום-יום בחוגי בית ושיחות שאנחנו עושים ברחבי הארץ. אנחנו נמצאים כרגע בצומת דרכים. יש לנו הזדמנות כרגע לזרוק את הסכמי אוסלו לפח ולהחיל ריבונות והתיישבות יהודית בכל הארץ. אם לפני כמה חודשים היית מדבר עם אנשים על התיישבות בעומק השטח, בשטחי A ו-B, דברים מומצאים שהומצאו בהסכמי אוסלו הארורים, אף אחד לא היה מקשיב לך. כיום, בעקבות התוכנית וגם בעקבות גל פיגועים גדול באינטיפאדה שעברנו, עם ישראל הרבה יותר קשוב על הדבר הזה, ועם ישראל באמת מתעורר ורוצה להתיישב בשטחים האלה. יש לנו הזדמנות כרגע להתיישב בכל רחבי הארץ. הדרך השנייה מובילה אותנו למדינת טרור בעתיד, בלב הארץ, נאבד עליה שליטה, לא נוכל לעשות שום דבר. כיום, רק אתמול התעוררנו לכל מטחי יריות מכל הכיוונים בכפרים שחגגו את סיום הבגרויות. כבר היום שאתה מדבר עם זה, מתקשר למשטרה, המשטרה אומרת אין לנו כל כך מה לעשות, במקרים ממש קיצוניים הצבא מגיע ומתערב. אם תקום כאן מדינה פלסטינית, לא נוכל לעשות עם זה שום דבר. יראו עלינו מרחק 50 מטר מהבית, לא יהיה לנו מה לעשות עם זה. לא יהיה לנו אפשרות לשלוט. צריך להבין שיש לך היום הזדמנות להכיל ריבונות בקונסנזוס ישראלי, זה כולל גם את המפלגות מהשמאל מרכז, אם זה אפילו מפלגת העבודה, אבל כחול לבן, הן מעקמות את האף, הן לא רוצות, אבל יש לך הזדמנות גם להביא את טראמפ, גם להביא את הדברים האלה, ואי אפשר להתעלם מהדבר הזה. למה? כי לדעה שלך, שיכול להיות שבמובן הרעיוני של ארץ ישראל השלמה, אני גם שותף לה לגמרי, יכול להיות. אין התכנות בציבור הישראלי. מה אחוז האנשים בציבור, אנחנו דמוקרטיה, שתומך בסיפוח מלא, כולל הערבים, כולל להכניס את האוכלוסייה, לא מגיע לרוב בעיניי. לעומת זאת, יש לנו אפשרות אמיתית לקחת את מה שנותנים,
להכניס את בני גנץ שלא התכוון, אני מסכים, בני גנץ זה שמאל, לא התכוון לתמוך, אבל אין לו עכשיו ברירה, אפילו אמיר פרץ וגורמים כאלה, ולכפות. והראיה, אתה רואה איך השמאל משתולל, משתולל על הסיפוח הזה, איך מפקדים למען ביטחון ישראל, וכל הארגוני חברה הישראלית, כל השמאלנייה הזאת, אתה יודע, המומצאת, יוצאת עכשיו מאחורים, מנסה למנוע את הסיפוח. הם למה? תמיד השתוללו, גם רגע, עד שלא אלה 100% הם השתוללו. הם מבינים שזה תקדים פעם ראשונה לצד שלנו, לטובתנו. וזה צריך לחשוב, כי המדינה הפלסטינית, אני עוד לא רואה אותה כמה. מה שיש בשטח, אני מסכים איתך, אני לא אוהב את זה. והייתי מת שאיך אומרים, מחבלי אשף יחזרו לטוניס, אבל אני גם ריאליסט. אני רואה שכל אחד כאן מדבר באמת מאהבת המולדת, ובאמת מאהבת האחים שלו שנמצאים, לא משנה אם בתל אביב או ביהודה ושומרון. אז אני רוצה לעשות משהו מאוד מעניין. אני אתן לכל אחד מכם אפשרות לשאול את השני שאלה כלשהי, שאלה שהוא חושב שבאמת ראוי שתענה. אני אתחיל איתך, מיכאל, מה יש לך לשאול את אלישה מהצד שאומר לא לתוכנית טראמפ, או ארץ ישראל השלמה או כלום? האם אתה מסכים שאין שום סיכוי בעולם שהפלסטינים יכירו במדינת ישראל כמדינתו של העם היהודי? אני חושב שבתוך הלב שלהם אף פעם לא יכירו, כלפי חוץ הם יעשו את זה חופשי, לפי דת האסלאם מותר להציר הצהרות ואחרי זה להפר הסכמים כופרים. גם בערב, גם ערב אתה אמרו לו את זה. אני רק חושב שאני אציין לצופים בבית, לפי ההסכם הם צריכים גם להכיר בירושלים כבירתה הנצחית של העם היהודי, גם להסכים לפירוק החמאס מנשקו, גם להכיר בישראל כמדינה יהודית. השאלה אם אתה חושב באמת, לפי מה שאני מבין, אם הם יסכימו גם לך. גם בתוכנית אוסלו היה כל מיני דברים שהיו נראים לאנשים מזויים, ומגישי חדשות בדיוק כמוך גם אמרו את זה, ובפועל זה קרה לנו מול העיניים ואנשים הופתעו. אני חושב שהערבים רוצים לזרוק אותנו לים ובחיים לא יוותרו על זה, אבל מן השפה ולחוץ הם יעשו את זה. אוקיי, אז יש לך עכשיו הזדמנות לשאול את עורך דין דבורין. שאלה כלשהי שאתה באמת רוצה להפנות אליו ולכל המחנה הלאומי ובכלל האנשים שתומכים בתוכנית טראמפ, בבקשה. האם אתה מאמין שכל ארץ ישראל שייכת לעם היהודי? בהחלט. בהחלט. אתה מוכן לוותר על 70% ממנה? אני לא מוכן לוותר, אני מוכן לקחת את הטוב שיש לתוכנית הזאת להציע, ואז לנהל מאבק מחודש, קודם כל מאבק רעיוני, אבל גם על כל היתר, על כל שאר השטח. ומבחינתי באמת, כל גבעה שאנחנו נוכל להשיג אחרי זה, בגלל שהפלסטינים יסרבו, או בגלל שלא ישתפו פעולה, או בגלל טרור שייצא, יהיה בונוס, אבל אנחנו כבר את התקדים נקבע, כמו שקבעו בעבר על רמת הגולן ועל מזרח ירושלים. חשוב לקבוע את התקדים, כי זה יתרפד את אוסלו באמת, לא במילים, במעשים. אתה מבין שזה שהסמן הימני, המתנחלי, אוהב ארץ ישראל, מסכים למסירת שטחים, בעצם זה פותח פתח למסירת שטחים עתידית. אם פעם אחת אפילו ויתרת על 70%, אז זהו, שזה... אז גם ה-30% הבאים ימשיך להיות מסע ומתן. הערבים לא יוותרו וגם השמאלנים לא יוותרו עד שיזרקו את כולנו לים. יכול להיות שזה פותח פתח, אבל הפתח הזה כבר קיים, כבר פונו פה לצערי יהודים. הפתח הזה לא קיים. בחיים לא קרה המצב, עד היום לא היה דבר כזה שהציבור המתנחלי הסכים למסירת שטחים. לא היה דבר כזה, תקדים מסוכן. ציינתי קודם שאנחנו בחלון הזדמנויות, כי אם ביידן עולה והדמוקרטים חוזרים עם ההשקפות הפרוגרסיביות... זו בעצם הזדמנות שלא תחזור. כן, הכל אפשר לשכוח מזה, זה פעם אחת, אבל פעם שנייה צריך לזכור, יום אחד, והוא לא רחוק, השמאל יעלה חזרה לשלטון. הוא יעלה כי ככה זה, כי בדמוקרטיה השלטון מתחלף, וכשהשמאל עולה הוא כבר הוכיח את זה, עם הנסיגה החד צדדית מלבנון, עם הסכמי אוסלו, הוא חד בפעולות שלו. ולכן אם אנחנו לא נספח, הוא ייסוג. אתה מגדיר את זה כנקודת על חזור, שאם לא נעשה זה עכשיו... זה לא נכון, הציבור היום ימני והתפקח מכל הדברים האלה. רוב הציבורים פעם היה לגיטימציה לפינוי יישובים, היום אין. טראמפ בעצמו אמר, הטראמפ מבין, וגם נתניהו מבינים שאין היום לגיטימציה לפינוי יישובים. הוא אמר, אף יהודי ואף ערבי לא יעקר מביתו. איפה שיש יהודי, יקרה שטח ישראלי. איפה שיש ערבי, יקרה שטח פלסטיני. אנשים מבינים ש... ההסכמים הבאים והתוכניות הבאות יהיו מבוססים על המצב שקיים היום בשטח. אז חברים, אני רוצה רגע לעצור זמננו מאוד מאוד קצר. אני רוצה לתת לך אפשרות, אלישה, לשכנע באמת את הצופים בבית, מדוע להצביע לך, מדוע לא צריך לקבל את תוכנית המאה בשתי ידיים, להפר, צריכים להיזהר ממנה. יש לך 30 שניות, זו המצלמה שלך, בהצלחה. אנחנו פועלים כרגע לשינוי המציאות שקיימת היום בשטח. אנחנו פועלים מהתיישבות יהודית. בכל המרחבים של יהודה ושומרון לא מוכנים לוותר על שום שעל, וחושבים שיש פה הזדמנות מאוד מאוד גדולה. אנחנו חושבים שיש ציבור רחב בישראל שהתפגח מתוכנית אוסלו ורוצה להכיל ריבונות ולהתיישב בכל שאר השטחים. אנחנו קוראים לכם להצטרף אלינו, וחושבים שזה הוא דיבר על הזדמנות היסטורית, ויש פה באמת הזדמנות היסטורית להרחבת ההתיישבות. בבקשה, מיכאל. 30 שניות, זו המצלמה שלך. מדוע אנחנו כן צריכים לקחת את תוכנית טראמפ ולאמץ אותה? כשאני מבולבל ולא בטוח אם אני צודק או לא, אני פותח עיתון הארץ ובודק
מה חושבים מעצבי הדעה שם. ואז אני לוקח את הדעה הפוכה. כל מעצבי הדעה בעיתון הארץ ובשמאל הפרוגרסיבי מתנגדים באופן נחרץ לסיפוח, כי הם מבינים את המשמעות האמיתית שלו, בדיוק כמו שאני מבין, ובדיוק כמו שחברי צריך להבין. זו הזדמנות היסטורית, ואסור, אסור לפספס אותה, ובטח שמצד ימין צריך להיזהר, לא להפוך להיות למשרתים של הצד השני, שלא בטובתם. חברים, אני מניח שהנושא הזה ימשיך להעסיק אותנו כעם יהודי בכל רמ"ח איברינו ושס"ה גידינו. אני מאחל לשניכם בהצלחה בפועלכם, כל אחד והדרך שלו. בסופו של דבר חשוב שנזכור שכולנו יהודים וכולנו ביחד. אז אני רוצה להודות לכם שהגעתם. לכם הצופים אני מזכיר שיש עדיין אפשרות להצביע דרך האפליקציה של ערוץ 20 או דרך אתר ערוץ 20. אנחנו מיד נצא לפרסומות, רק אני אגיד משהו קטן. יש לנו נושא מאוד מעניין, הנושא האחרון להיום. ההשתקה של הפייסבוק. האם באמת ההשתקה של הפייסבוק היא אך ורק לצד אחד, לצד הימני, או שמה זו פיקציה? מיד נחזור. שוב שלום לכם צופי ערוץ 20, חזרתם אלינו לאייטם האחרון בתוכנית האימות. האייטם שיהיה עכשיו, פייסבוק, האם היא משתיקה אך ורק את הצד הימני, או שמה זו פיקציה? בואו נכיר את המתמודדים האחרונים שלנו להיום, נתחיל איתך אביב, מה שלומך? בסדר גמור, ברוך השם. יופי, בואו תספר לנו מעט על עצמך. אני אביב, אני בן 20, אני גם על הרצף האוטיסטי בין היתר, אנחנו מקימים, קמנו לפני שנה בערך פורום שנקרא ליברלים במרץ, שמייצג את הערכים של שוק חופשי, של חירות, בתוך מפלגת מרץ, כן כן, המפלגה שכולם אומרים, מרקסיסטית, סוציאליסטית, שמאמינה בערכי הקומוניזם, לא, תתפלו, תתפלו, יש אנשים שמקדמים שוק חופשי בתוך מרץ, זה לא מתנגש אגב, איך שאני מכיר את מרץ, מפלגה סוציאליסטית, אנחנו יכולים להגיד אפילו על גבול הקומוניזם בתחילת דרכה. אני לא חושב שאפשר לקרוא לה קומוניסטית, אבל היא כן סוציאליסטית. ליברלית בטוח שלא. פעם היא הייתה ליברלית, ששולמית אלוני הייתה בראש, שהיה שינוי גם בתוך מרץ. מבחינה כלכלית אתה חושב ש... רגע, מה שוק חופשי, ליברלית, מרץ, זה באמת מסתדר? זה יכול לעבוד, כי מרץ בעצמה בעבר מאוד מאוד הימינה נגיד במדינת רווחה, אבל אמרה אנחנו צריכים לקדש את השוק חופשי, לתת לו גם את האפשרות. היא הייתה ממשלת רבין ונתנה, עשתה מלא הפרטות. כמה אנשים אגב מונה הקבוצה שלכם? כי היה בחור נוסף בשם דביר אביאם שבא להתראיין אצלנו. נכון. הזו, כמה אנשים מונה הקבוצה הזו בתוך אנחנו מרץ? אנחנו בין 100 ל-75 אנשים. וזה כוח פעיל מאוד. אוקיי. כוח פעיל מאוד. דעתך לגבי ההשתקה של פייסבוק, האם זה רק לצד אחד היא ברורה? אני לא רוצה שתיכנס לפרטים, רק תגיד לנו אם אתה מבוסס בדעתך. זה לא רק הצד אחד. אז אנחנו תכף נחזור אליך. אין בעיה. אני עובר אלייך, עורך הדין ניצנה דרשן לייטנר, שם גדול לאישה גדולה, מה שלומך? היי, מצוין, יופי. בואי תספרי לצופים שטרם הספיקו להכיר אותך, מה פועלך? אני עומדת בראש ארגון, שורת הדין, Israel Law Center, זה ארגון זכויות אדם, שנלחם בזירה המשפטית למען מדינת ישראל. אנחנו נלחמים בטרור, אנחנו נלחמים ב-BDS, אנחנו נלחמים באלה שטוענים כנגד ישראל שמבצעת פשעי מלחמה. אנחנו מייצגים במקום שמדינת ישראל איננה יכולה להיכנס בו, או כשידיה כבולות. ולאחרונה גם לקחנו על עצמנו את המלחמה ברשתות החברתיות, פייסבוק, טוויטר, גוגל. שזה בעצם הנושא שאנחנו ממש מדברים עליו עכשיו. נכון, על סיוע לטרור. אז אני אעשה דבר כזה, אני רוצה קודם כל להתחיל איתך, כמו שהתחלתי בהצגה שלך, יש לך 90 שניות לשכנע את הצופים בבית, האם ההשתקה של הפייסבוק היא אך ורק לצד אחד? זו המצלמה שלך, בהצלחה. יאללה. טוב, בוא נדבר על זה באמת עכשיו. ההשתקה של פייסבוק היא כללית מאוד לחלוטין. נכון, יש השתקה, אני אישית מקבל כל פעם מחדש 30 יום בלוק בפייסבוק. ואז אני נאלץ לעבור לפלטפורמה השנייה, טוויטר. ומה לעשות, זה לא קורה רק לימין, צאו מהאשליה הזו שאתם נרדפי, שהימין נרדף, אף אחד לא נרדף פה, אף אחד לא מחפש להיות קורבן, אני גם מקבל כל שני וחמישי בלוקים, ואני אחרי זה פותח את החשבון המשני שלי בפייסבוק ועושה שם פוסטים, ורושם שם דברים, ואם גם ייתנו לי שם בלוק, אני אפתח עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד. בסופו של יום, פייסבוק כן עושה השתקה, אבל לא רק הצד אחד. יש הרבה אנשי שמאל שגם נחסמו בפייסבוק וגם מקבלים את ההשתקה של פייסבוק באופן מאוד מאוד שיטתי ומאוד מאוד הדרגתי. ומה לעשות? זה לא רק לימין, זה לא רק הימין נרדף פה. פייסבוק עושים את זה כמעט לכל אדם שאומר, שלא הולך לפי החוקה די הזויה שלהם, יש לומר. אבל גם בעצם פייסבוק זה ארגון פרטי. אז אינני חושב שפייסבוק צריך לתת דין וחשבון על מה הוא עושה, כי הפלטפורמה שלו בסופו של יום. נכון, לפייסבוק יש השפעה, נכון, לרשתות החברתיות יש השפעה מטורפת על החיים שלנו ועל מה אנחנו עושים, אבל בסופו של יום, פייסבוק, וגם בכללי, אנחנו כאזרחים צריכים לדעת שלא, הסתימת פיות לא הולכת רק לצד אחד. הימין לא רק חוטף את הסתימת פיות, זה שינון מגל ושמעון ריקלין עוזבים, זה כי הם מרגישים משהו, אבל גם אני חוטף את הבלוקים, ואני לא אומר עכשיו אני עוזבת את פייסבוק.
אוקיי, אז הדברים שלך ברורים, אני רוצה להודות לך. אנחנו נעבור אלייך, אגב, השם מאוד ארוך, עורכת דין, ניצנה. אתה יכול לקרוא לי ניצנה, ואנחנו נכבד את זה בהחלט, נאהב את זה אפילו. ניצנה היקרה, אני רוצה בבקשה לתת לך את ההזדמנות, 90 שניות מול המצלמה, להסביר לצופים בבית, האם הנדסת התודעה בתוך פייסבוק, ההשתקה הזו, היא אך ורק לצד הימני באופן מגמתי או לא? תראה, זה לא המצאה שלי, אנחנו שומעים את זה בזמן האחרון, לפחות בשלוש שנים האחרונות, שפייסבוק נוטה יותר ויותר לצנזר פוסטים של אנשים קונסרבטיביים, אנשים שמזוהים בצד זה או אחר, של הימין. לאו דווקא בישראל, בארצות הברית וברחבי אירופה גם כן. מי שנוקט עמדה שהיא לאומית, ודאי וודאי עמדה לאומנית, מקבל צנזורה בפייסבוק. אנחנו עדים למשל למאבק של דניס פרייגר שהוא מנהל כנגד פייסבוק, אנחנו עדים לתביעה של פרייגר יו, אוניברסיטת פרייגר, דניס פרייגר, על כך שהם בכלל הורידו לו עוקבים בכמות של 5 מיליון מהפייסבוק. אנשים שהם מזוהים בימין, אנשים שפועלים למען השמרנות, גם האמריקאית, גם הישראלים, הם יהודים. אני לא נכנסת כרגע לעניין של גזענות. אני רק אומרת שאנחנו לא שומעים אותם קריאות ואנחנו לא עדים לאותם תביעות ואותם הליכים מצד השמאל או מצד הליברלים, ואפשר בהחלט להצדיק את התופעה הזאת, כלומר אפשר להבין אותה. פייסבוק, כמו שאמר אביב, היא באמת חברה פרטית, אבל היא גם אחראית לכך שהיא, יש לה, אולי אפשר להגדיר אותה כמעצמה הגדולה ביותר בעולם, יש לה יותר מ2 מיליארד משתמשים, ולכן יש לה אחריות חברתית מסוימת, כשהיא עושה צנזורה, היא לא יכולה לעשות אותה לצד רבה, אחד בלבד. תודה רבה, ניצנה, זמנך תם. אני רוצה לשאול אותך בהמשך לדברייך שאלה קטנה. כמו שאמר כרגע אביב, אני גם נחסם, אני מהמחנה השמאלי יותר, ואני לא רואה שום אינדיקציה שמראה לי שדווקא המחנה הלאומי או אנשים שמרנים, הם נחסמים באופן יותר משמעותי. מה יש לך להגיד על זה? תראה, אנחנו נלחמים בפייסבוק כבר כמה שנים, מ-2015, מאז שקראו לגל הסכינאות הזאת אינתיפאדת פייסבוק. והגשנו תביעות כנגד פייסבוק, גם כנגד רשתות אחרות, גם אבל גם כנגד פייסבוק, בארצות הברית בעיקר, משום שאנחנו נלחמים בזירה שלהם, בבית שלהם. ובשביל להראות שבאמת פייסבוק עושה אפליה בקונוטציה שלנו, של קורבנות הטרור, באנו ועשינו ניסוי. פתחנו שני דפים זהים בפייסבוק. דף אחד קורא לרצח יהודים, ודף אחד קורא לרצח פלסטינים. ואלינו פוסטים זהים, עם דמויות זהות וכתבים זהים, רק אחד פשוט קורא לרצח יהודים, ואחר קורא לרצח פלסטינים. וכעבור יומיים בלבד ביקשנו מפייסבוק להוריד את שני הדפים. פייסבוק מיד הוריד את העמוד שקרא לרצח פלסטינים. הוא שלח לנו הודעה חמורה העמוד הזה מפר את כללי הקהילה שלהם, אבל השאיר את העמוד כנגד היהודים שריר וקיים, ואמר, העמוד הזה אינו מפר את כללי הקהילה שלנו. זה פשוט מצמרר, כי באמת הפלטפורמה הזו זו פלטפורמה שכולנו משתמשים וחיים דרכה, אם נרצה או לא נרצה. נכון, עכשיו אני בטוחה שאם תעשה אותו ניסוי בין ביטוי ימני לשמאלני או בין ביטוי שמרני לליברלי, אתה תקבל אותן תוצאות. אנחנו רואים אגב בעניין של חרדים וחילונים או דתיים וחילונים את אותן תוצאות? אנחנו לא רואים אותן תוצאות משום שאני מדבר כאן על לאומיות, אני מדבר כאן על ימניות. אנחנו, פייסבוק יש להם גישה נאורה, כן? הם באים ואומרים, אנחנו ליברלים ולכן אנחנו חייבים להרשות דיבור ליברלי. אבל כשאתה ליברלי, אתה חייב להרשות כל דיבור מכל סוג ומין שהוא. גם אלה שנוגדים את הדעה שלך. זה עצם הקיום של ליברליות. אתם שמים לב רק לאנשים שנחסמים, או גם בקבוצות יש השפעה כלשהי ש... גם בארגונים, בוודאי. גם בארגונים באים ומונעים. אנחנו יודעים, למשל, ארגונים פרו-יהודים, נאו-קונסרבטיביים, שנחסמים על ידי פייסבוק, נכון, ל-30 יום ואחר, אבל... אני שמעתי משהו שנקרא שדו בנינג, ש... גם... בנו של ראש הממשלה יאיר נתניהו הזכיר אצלנו בערוץ לפני מספר ימים, שבעצם הבן אדם לא רואה שהוא נחסם, אך בפועל רמת החשיפה שלו יורדת עד לכדי 100%. זה יש להם, יש להם טריקים, יש להם דברים כאלה. באופן ספציפי לא מכירה את הדבר הזה, אבל אנחנו יודעים שפייסבוק יש לו את הדרכים איך לצמצם, איך להוריד. הם מפנים את הקהל, אתה יודע, למשל יש טרוריסטים, כן? למשל אסמאעיל הנייה, סתם לדוגמה אני לוקחת, שעמוד הפייסבוק שלו לצופים הישראלים נראה כחסום. כלומר, אי אפשר
לגשת אליו, לא רק עמוד הפייסבוק, גם החשבון שלו בטוויטר. לעומת זאת, לאנשים בחו"ל, בארצות הברית, באירופה, העמוד הזה פתוח. אל תשאל אותי איך הם עושים את זה טכנולוגית, אבל כן, בהחלט. אוקיי, אז הדברים שלך מאוד ברורים. אני רוצה לעבור אליך, אביב. שמעת את הדברים של ניצנה. יש כאן משהו מאוד מגמתי, והיא רואה את זה גם בפועל. זאת אומרת, היא נתנה את הדוגמה הפשוטה שהעלו שני עמודים, אחד קורא לרצח ערבים, השני קורא לרצח יהודים. הם הועלו באותו זמן, שמו את אותם תכנים, אבל בסופו של דבר הושתק רק צד אחד. כמובן נגיד שאנחנו לא בעד רצח של אף אחד, ואני מניח שזה היה אך ורק על מנת לבדוק את האינדיקציה הזו. מה יש לך לומר על הדברים האלה? קודם כל אני אתייחס לקטע הזה שהיא אמרה על שדו בנינג, שדו, אני לא יודע איך הוא קרא, איך אין את המיום. שדו בנינג, זה חסימה? שדו בנינג, סבבה. בלי שקיבלת הודעה שאתה חסום. אז לנוגע לזה, רגע, לנוגע לזה, יש לי טיפ מאוד מאוד חשוב למי שמשתמש בפייסבוק. טיפ באמת, באמת פתרון מדהים. יש דבר כזה שנקרא בפייסבוק, ראה תחילה. הדבר הזה, אתה אומר לאנשים בפייסבוק שלך, תשימו אותי בראה תחילה, בפייבוריטים שלכם, בכל פוסט שאני רושם, ככה אתם תראו את החשיפה שלו, ככה אתם תראו את הפוסטים שלו כל שני וחמישי, אנשים שכן אוהבים לקרוא את הדברים שאתם רושמים, יראו אתכם, לא משנה מה, גם אם פייסבוק ינסה לעשות שדו בנינג, הוא לא יצליח לעשות, כי אתם עשיתם ראה תחילה, אז לא משנה מה, אתם תראו שלושה פוסטים שלו, לא יודע באיזה שעות הוא עשה אותם, אבל נגיד אתם תראו פוסט שלו שבראה תחילה, לפני 7 שעות, פוסט לפני 4 שעות ופוסט מלפני כמה דקות. השאלה אם באמת נניח יש קבוצה של עשרות אלפי אנשים, אתה באמת חושב שעכשיו הקבוצה יכולה לפנות לעשרות אלפי אנשים ולבקש מהם את הדבר הזה? אגב, אני לא יודע אם זה עובד או לא. אני לא אומר שחייב. לא, זה לא עובד, ודאי שלא. זה הרי נחשב רק לכמות ל-20% מהמשתתפים. זה לא חייב. גם נגיד זה יהיה 20%, אז 20% האלה נגיד יעשו שיתוף לפוסט המדובר, זה יגיע לאחרים. זה לא משנה, אבל אנחנו לא רוצים לעקוף את העקיפות של פייסבוק. של חוקה ותביעות, פייסבוק זה מעצמה. בואו, אנחנו לא יכולים עכשיו לתבוע אותם ולהגיד להם כאילו, אנחנו יכולים, ואנחנו מן הסתם, רוב הסיכויים שננצח ונגיד להם, אתם חייבים לתת להם את האפשרות, לא, אנחנו לא נצליח. אז אני אגיד לך, אנחנו כן נצליח. הבעיה היא שפייסבוק מוגנת על ידי חוק בארצות הברית שנקרא Communication Decency Act. אני לא יודע לגבי ארצות הברית, אני מדבר על ישראל ספציפית. בישראל אין חוקים שמגבילים את פייסבוק, אבל ישראל לא רלוונטית. אני רוצה לבקש משהו קטן, תשארי עם הדברים שלך, אני אזכיר לכם הצופים בבית, שיש באפשרות כל אחד ואחת מכם הזדמנות להשפיע, להצביע ולבחור במועמד שאתם יותר מתחברים לדעותיו. ההצבעות או דרך האפליקציה של ערוץ 20 או דרך האתר. ניצן היקרה, אני רוצה שבדברים האלה תנסי לשכנע את חברנו אביב. אני מיד אחזור אליכם אחרי שיהיה לנו קצת עימות ואולי מישהו יצליח להשתכנע. בבקשה. תראה, יש חוק בארצות הברית. למה אני אומרת בארצות הברית? משום שפייסבוק היא חברה אמריקאית. אם אתה רוצה להילחם, אם אתה רוצה להשפיע עליה, אתה חייב לפעול בארצות הברית. ריקלין ומגל והעיתונאים אלה ואחרים שיחרימו אותה כאן, או איזושהי קבוצות, או איזושהי חברות קטנות ישראליות, לא ישפיעו על פייסבוק. מי כן ישפיע? הם ברור שהם לא ישפיעו בעקבות יוניליבר. שהם די נשתיים בהיבט הזה. נכון, קוקה קולה, חברות רציניות. לכן אני פונה לארצות הברית. בארצות הברית, למה אתה חושב פייסבוק מתנהגת בכזו יוהרה? בכזו יהירות, בכזו אני ואפסי עוד. משום שהם מוגנים. אני לא יודע לגבי ארצות הברית, זה גם הדבר האחרון שדי יקרה. אני אסביר לך למה הם מוגנים. אני לא חושב שצריך הסברים לגבי ארצות הברית. יש חוק שמגן על פייסבוק מפני תוכן. אני מסתכל על מדינת ישראל, אני מסתכל על מה קורה בפייסבוק במדינה שלי. אתה מקטין את העוצמה, אתה מגמד את הבעיה. יכול להיות שאני מקטין את העוצמה, אבל אני מסתכל על מה קורה. אנחנו באים כאן לפתור בעיה שהיא של פייסבוק ביותם מוטים כלפי צד זה או אחר, שהיא לא בעיה ישראלית. היא בעיה עולמית, נכון? יכול להיות שהיא בעיה נכון? עולמית, אבל בסופו של יום, פייסבוק זה ארגון פרטי. עד כמה שאני לא אוהב את זה שהוא חוסם רעיונות, תראי, אני גם ראיתי מקרים שחסמו דפים מאוד ליברליים בארצות הברית. אני עכשיו אזרוק אתך דוגמאות, אבל ראיתי כמה מקרים, כי אין לי פה אסמכתה ולתת לך, אבל אני יודע שהיו גם מקרים שדפים ליברליים, יותר דמוקרטיים, נחסמו. היו פוסטים של Occupy Democrats שגם נחסמו. אבל לא משנה. מה שאני חושב כאן זה שאנחנו מסתכלים על ההיבט הזה של פייסבוק כמעצמה שצריכה, שחייבת, כי כולם כותבים בה וכולם זה, יש בוא נדבר על זה קודם. נתתי את הרעיון של ראי תחילה כאופציה. שנגיד עכשיו 20% יעשו ראי תחילה, אז כן, תשתפו את הפוסטים, תעשו שיתופים, יגיע גם לאנשים שעם השדו בנינג... לי יש פתרון הרבה יותר טוב. עם השדו בנינג יגיעו למצב של הפוסט. בוא נסיר להם את החסינות. בוא נחשוף אותם עד אתה... מה זאת אומרת לעשות את החסינות? אני אסביר לך, תן לי שנייה, אתה רק מדבר. שנייה. יש, שוב אני חוזרת,
חוק שמעניק לפייסבוק ולטוויטר ולגוגל, לרשת חברתית כלשהי בארצות הברית, חסינות מפני תוכן. כלומר, המשתמשים והעוקבים ואלה שמעלים חשבונות ודפים ברשתות החברתיות, יכולים לכתוב כל דבר והרשתות האלה תהיינה חסינות. זה חוק שהקונגרס חוקק מתוך חשיבה חיובית. הוא רצה לאפשר באמת לרשתות החברתיות לצנזר במקרים שהם יוצאי דופן, קיצוניים ביותר. אבל באו הרשתות ואמרו, רגע, אם אנחנו נסיר פורנוגרפיה, אם אנחנו נסיר פדופיליה, אם אנחנו נסיר תכנים קיצוניים להחריד, יראו בנו בחזקת מפרסם, ואז אם לא נסיר תכנים שהם טיפה יותר עדינים, שהם בחזרת דיבה, אז יעמידו אותנו לדין, אז יתבעו אותנו למשפט, אז יתבעו אותנו מנזקים. לכן מה הקונגרס בא ועשה? אמר, אני יודעים לה, אנחנו נראים לכם חסינות מוחלטת. לא תתאבאו לא על תוכן קיצוני. אנחנו מדברים בעצם על החוק שקיים בארצות הברית. על החוק הברית, של ה-230, נכון? הוא הפך להיות חוק די שברירי ואז, אחרי מה שטראמפ דיבר עליו. ואז הגולם קם על יצרו, ואז פייסבוק לוקחים לעצמם את הזכות הזאת לא לצנזר, או לצנזר מה שהם רוצים. אתה השתכנעת מדבריה של עורך הדין לייפר? א', אני חושב שבעיקרון החסימות, ניצן תמיד אומרת שהחסימות באות רק לצד אחד של המתרס הפוליטי, אני חושב שדווקא לא. כי תמיד אומרים, החסימות של פייסבוק באות רק לימין, רק לימין השמרני, רק לאלה שמאמינים בעקרונות השמרנות ובעקרונות ה... אבל איך תוכל להגיב באמת שהיא נתנה דוגמאות פרקטיות? היא נתנה דוגמאות יפות בהחלט, אבל גם אני, שרשמתי למשל לבנצי גופשטיין לפני כמה חודשים, לא לפני כמה חודשים, שנה בערך, שהיה מקרה אלימות אחרי מצעד הגאווה בירושלים. היה מקרה אלימות כלפי חברים טובים שהיו במצעד הגאווה, בא אליהם מישהו מסכן, ניסה לתקוף אותם בגלל שאח שלו הוא במקרה טרנסג'נדר. אז כן, אני רשמתי על בנצי גופשטיין שהוא חתיכת בריון ואלים, וקיבלתי על זה בלוק. קיבלתי בלוק 30 יום. שאלה אם ראית אמרת אולי במילים מעט יותר מבריון ואלים. לא אמרתי בריון ואלים. זאת אומרת, בעצם לא השתכנעת מדבריה של עורך דין לייטנר? לא, כי א', החסימות הן שיטתיות. יש חסימות לפי הגדרה של פייסבוק. הן שיטתיות לפי ההגדרה הבאמת הזויה של פייסבוק, שזה, אז כן, זה יכול להיות אולי קצת מוטה לצד אחד או לא, יכול להיות שזה מוטה, יכול להיות שגם וגם. אני רוצה יותר מזה, שאת הדברים שעכשיו אתה אומר לי, תפנה למצלמה. יש את הצופים בבית, אני מזכיר לכם, זה ממש רגעים אחרונים שאתם יכולים להצביע או דרך האפליקציה או דרך אתר ערוץ 20 ולבחור בדעה שאתם יותר מתחברים אליה. יש לך 30 שניות אביב, זו המצלמה שלך, לשכנע בדעתך. חבר וחברים, צאו מהסרט. פייסבוק לא רודף אתכם, פייסבוק לא רודף את הימין. פייסבוק פשוט חברה שפשוט מסתכלת על הדברים ואומרת, אנחנו רוצים לחסום את מה שלא נראה לנו נכון. וכן, המדיניות שלהם משוגעת, היא מטורללת, אבל היא לא מוטט לצד הפוליטי של, רק של הימין. גם השמאל הישראלי וגם השמאל האמריקאי בסופו של יום סובלים מחסימות. וגם בסופו של יום, כולנו כאזרחים מקבלים את החסימה הזו של 30 יום, וכולנו מתעצבנים ואוכלים עצבים על זה. ובסוף, בסופו של יום, אנחנו מקבלים... זמנך תם אביב, אני רוצה להודות לך. אנחנו ממש על בזר של 30 שניות לכל אחד מהצדדים. בבקשה. ובסופו של יום, כולנו צריכים להתמודד עם הדבר הזה, והאופציות, כמו שאמרתי, ראה תחילה, לפתוח חשבון נוסף, לפתוח עוד חשבון נוסף ולבוא לטוויטר. זה יותר מ-30 שניות, ואנחנו משתדלים לתת זמן שווה לכל אחד מהצדדים, גם על המסך, הצופים בבית כמובן רואים את זה. עברנו אלייך, ניצן היקרה, יש לך 30 שניות להעביר לצופים בבית את המסר שאת מאמינה בו. זו המצלמה שלך, בבקשה. תראו, עם עובדות אין להתווכח. ברגע שאנחנו רואים שפייסבוק באמת מורידה תכנים שהם ימניים, פרו-לאומיים, פרו-לאומניים, אין כאן תירוצים ואין כאן הפגנות. הדבר היחידי שאנחנו יכולים לעשות זה להעמיד את פייסבוק במקומם, להסיר ממנה את החסינות, להביא אותה להיות חייבת דין וחשבון לאזרחים, שמאל וימין כאחד. אנחנו יודעים את מרק צוקרברג, אנחנו יודעים את המיליה מסביבו, אנחנו יודעים איפה הם יושבים בפאלו אלטו, שהיא בירת הליברליות האמריקאית, ולכן אנחנו יודעים את הנטיות שלהם. כמו שקטעתי את חברי, אני נאלץ לקטוע גם אותה. בסדר, גם הוא מקבל את הדין. אני קודם כל רוצה להודות לשניכם הגעתם אלינו, אתם הצגתם דעות מאוד מעניינות, הצופים בבית כבר הצביעו ואתם יכולים לראות את התוצאות על גבי המרקע. אני מאחל גם לכם וגם לכם הצופים בבית סוף שבוע מקסים. אני רובי יונה ואנחנו ניפגש שוב בעזרת השם בתחילת שבוע הבא ביום ראשון.